מחר, בשתי דקות, אני משתגע מהאיש הזה. כבר אתה משתגע מהאיש הזה. הביזנס, אבא, עסקאות. רגע יש אוטו, רגע אין אוטו. הופ, קונה עוד אוטו, חדש. אנחנו עד שאנחנו קונים ארטיק, יש דיונים שבועיים. אני מכין לי סנדוויץ', אתה רוצה סנדוויץ'? שנה כלכלה באוניברסיטה, מבלבלים לי את המוח מנהל עסקים. איפה? זה לא דומה. אבא, בקושי אני שבוע במפעל, זה אנשים... אנחנו לא מכירים כאלה. אבא, זה חבילות של כסף. במזוודות, סוגרים עסקאות בשניות. מעביר לך 1.5 מיליון, ישלח לי 4 טון, 40 טון. בלי חוזים, בלי ניירות, לוחצים יד להתראות, סלמת. איפה הסלמי שהבאתי? מה, כבר גמרת את הסלמי? אמא זרקה אותו לפח. מה? זרקה אוכל? אחרית הימים, אה? תקשיב אבא. יש לו 6 משאיות פירוק, חורשות את הארץ. נהגים, סבלים, מטולה, אפולה, והכל קל. אבא, כמה זה קל. אתה צריך לראות סוחרים ערבים, יהודים, נוצרים, דרוזים, בדואים, צ'רקסים. ככה, יד ביד. סחבוקים. בלי כל כבשת לי, הפגזת לי, בזזת לי, וגר פרה עם כסף. כסף, אבא, כסף, זה מה שמעניין אותם. כך, שלם, שלום. אני מסתכל על ינקול. חכם, אבא, חכם, הראש שלנו כל הזמן עובד, כל הזמן. מה נותן לי יתרון פה? מה אני מפסיד שם, מרוויח פה? הוא אומר לי, תוסיף למחיר 2 אגורות לקילו. 2 אגורות לקילו, אף אחד לא שם לב. תכפיל בכל הכמות, בום! אלפי לירות. אני אמור ממנו, אבא, אני דבוק על הבן אדם הזה יומם ולילה לראות איך זה עובד. אבא, יש לו רק בנות, למי הוא ישאיר את העסק? למי? מה אם עוד? יש בבית, הברס עוד עובד? תקשיב, אבא, תקשיב. לפני יומיים, אתה שומע? הוא אומר לי, אבנר, צריך לגרד קצת כסף, לקנות לכם בית יפה. בוא תראה איך עושים את זה. הבשר הקפוא שמביאים מאורוגוואי, מותר להזריק לו מים. 10-20%, רק להגדיל לו את המשקל. אז הוא צועק שם לעובדים, חבר'ה, צריך בית לסערלה, תזריקו עוד קצת מים. אתה מבין? הזריקו מים מהברז לתוך בשר, נהיה כסף לבית. או הבשר הטחון לקציצות, כל מה שנשאר על העצמות, כל הבררה, חלקי פנים, השומן, הציפורניים, טוחנים אותם, מוסיפים צבע של דם, מדביקים טיקטה, עגל. נשים מבינות בבשר? נשים קוראות טיקטות, כתוב עגל, עגל. ינקול אומר לי, מה, הבעל מכיר אותי? הבעל מכיר את אשתו, האוכל יוצא מחורבן, הוא צועק עליה, לא עליי. אתה מבין? אתה מבין, הבן אדם זה פסיכולוג. הבן אדם מבין איך האישה חושבת והוא מנצל את זה. אבל הנקניקים זה הכי בידוק, שלא תדע מה יש. מה אתה עושה כאן, אני שואל?